אנחנו לומדים הלכות חנוכה, סימן תרע"ד. נהגו להחמיר שלא להדליק נר חנוכה מנר חנוכה אחר. אלא מה? רק מהשמש. יש כמה דעות בזה, אבל זו הדעה שנתקבלה. אבל אחרי שעבר הזמן של המצווה, כמו חצי שעה, אז כן אפשר להדליק נר חנוכה מנר חנוכה. סימן תרע"ה, ההדלקה של הנרות חנוכה זאת המצווה, ולא ההנחה. זאת אומרת, זה לא דומה, למשל, כמו סכך, שהיה מונח שנה שלמה, שמגיע סוכות אחרי שנה, צריך להגביה אותו לשם מצוות סוכה. כאן, אפילו אם החנוכיה הייתה מונחת פה שנה שלמה משנה שעברה, או שהיא הייתה מונחת פה סתם בגלל איזה צרכים אחרים, ליופי למשל. אז לא צריך להגביה אותה לשם המצווה. אלא מה? ההדלקה עצמה זאת המצווה. הדלקה עושה מצווה ולא הנחה. שאם הייתה מונחת במקומה שלא לשם מצוות חנוכה, מדליקה שם, ואינו צריך להסירה ולהניחה לשם מצוות חנוכה. כל טוב.